סימן ראש עין באב בדין, בדין מלאכה שעושה הגוי עבור ישראל, מתי אסור ומתי מותר, זה הנושא שלנו היום. אולי בבקשה, אם זמין, שמר הסבת קראתה, אם לא זמין אז... ואנחנו עכשיו איזה סעיף. שמירת שבת כהלכתה. שמירת שבת כהלכתה? לא, זה, חום. עכשיו, ציצי. הנה. בבקשה, תתשבו לי. אומר לכם כלל גדול. טוב. לזכור את זה. העוון החמור ביותר שיש, אפשר להגדיר אותו, אבל החמור ביותר הוא אנא לזכור את זה, זה ביטול תורה. כשאדם לומד תורה, זה מתקן את העניין עם הכל, יותר טוב מתפילה, יותר טוב מהרבה דברים. לזכור, עוון חמור, ויש בעיה בדורנו, שיש הרבה מכשולים, אם זה רדיו, אם זה עיתונים, אם זה זה וזה, גורמים לאדם ביטול תורה. מה עם כל המצוות דוחות תלמוד תורה? ש? כל המצוות דוחות תלמוד תורה. לוי ידוע לך, רצים כמה גדולים, חיים וולוזין. כן, חיים וולוזין, הרב ישיב, שאלו אותו על חטות נעורים, מה התיקון? הוא הציע, מי לא נכשל בחטות נעורים? מה הציע? כל ערב ראש חודש, לצום. אבל אחר כך אמר, עדיף על זה לימוד תורה. אם אדם לומד כך, יותר לימוד. אמנם אני מדגיש, בתנאי שיש לו אמור הבא כאוש ברוך הוא, דברים כאלה, אם אדם שלא אמין, אני לומד סתם. אבל לימוד תורה, לימוד תורה זה אומר, תנ"ך, זה הסדר, תנ"ך, הלכות וגמרא. וכמובן להתפלל. ואדם כש... רואה, אני רוצה לומר לכם, כשאני אגיע לבית דין של מעלה, אתם יודעים מה ישאלו אותי קודם כל? למה ביטלת תורה? זהו. ואני לא מגתר, אבל ישאלו אותי, ודאי ישאלו אותי, למה ביטלת? מה? חושקים. זה ודאי ככה, זה תלו את זה. כל דבר, אני כש... מה שואל, עיתון, איפה קוראים עיתון? רק בשירותים. אין דרך אחרת. הרב בן ציון אבא שאול, כשנכנס לשירותים, היום אלה התלמידים שישאלו אותו שאלות, מי פחות השירותים, כמה זה למשל 40 כפול 3. הוא צריך עוד פעם מספרים, בינתיים אני חושב על דברי תורה. אני קרא לי כמה פעמים, יצאתי מהשירותים, בתוך השירותים התחדש לחידוש. זה הסוד. כמה פעמים זה? אז מה עושים? שאדם לא... אז קורא עיתון, לא חושב על שום דבר. טוב, עכשיו ככה. אבל עיתון זה בעיה של לשון הרע. כן, יפה. העיתון זהו מיועד כיצד להפיץ לשון הרע בצורה טובה ביותר. יקרא תורות חיצוניות, לא תורות חיצוניות. ילמד חוכמות חיצוניות, ילמד... יפה אמרת, אני בעד זה, אפשר ללמוד אנגלית בשירותי, אני עשיתי את זה, למדתי קצת אנגלית בשירותי, כן, יצא בחוץ על זה, יצא כמה מילים, יודע הרבה מילים באנגלית, בשירותים, ובשום מה בשירותים בעולם. טוב, עכשיו אנחנו, בסימן שאני בא, באיזה סעיף אנחנו?
אתם רוצים שנחזור סעיף א'? עכשיו אני אבקש מכם, דיברתי עם רבי רחמים כאן, להתרכז בנושא, איך אדם, כדי לדעת שכולם ידעו את זה, למשל, אדם לומד איסור בישול שיניות חטא, אסור לבשל. אדם מתרכז בנושא, אמנם אחרי שידע אותו, יכול צדדים. למשל, יבוא אדם לשאול, ואיזה גפרור הדליק את האש שבא בישל. מה זה הדבר הזה? וכן, יש כאלה הרבה שנתפסים בדבר הזה. תסכם, ללמוד לסכם. אנא, ללמוד לסכם דברים. מה התוכן, מה רוצים? דעות לכאן כאן, מה ההנחה, מה העניין, מה הסוגים. וזה הרבה מוסיף להבנה וגם לסחירה. טוב, אני קורא עכשיו רשיין בר. משתה מורה. משתה מורה של ג' של ג' אפשר לקרוא תל, אתה משם ראש של ג' זהו? אפשר לחזור אליי? לא, אם אתם מתנגדים... צודק, אתם רוצים של ג' של ג' בסדר. אתם רוצים ג' בסדר. אם אומר אדם לעבדו, לשפחתו, ללחימו, והדליקו הנר, אף על פי שגם הם צריכים לו, אין זה לצורך הגוי, כיוון שעיקר ההליכה בשביל ישראל. אני שואל אתכם, אם היינו אומרים שהדלקת הנר הייתה בשביל שניהם, היה מותר או אסור? באמצע המחצה אסור. כן. אז למה מרן אומר, אין זה לצורך הגוי? למה מרן אומר, אין זה לצורך הגוי? הוא ביקש את הבקשה, והוא רוצה לעשות... למה הוסיף את זה? הרי מה אתם אומרים? אם אפשר ללכת בלי זה, זה אפשרי, אבל פה שאי אפשר. מה אנשים, אני אתן לי לשאול לך. אפילו חצי. מרן רוצה להגיד אם זה לצורך הגוי, אז כן היה מותר. אפילו עם שני עבדים, אפילו עם מישהו... אני לא רוצה לדיוק. כן, אז זה מה שאתה... כי אתם אומרים, אם זה בשביל שניהם, אסור. טוב, אז הוא אומר כאן, אין זה לצורך הגוי, כיוון שעיקר ההליכה בשביל ישראל, ממילא, אסור. מותר לומר לגוי ללחימו, להתעורר דלוק כבר, כבר דלוק, הועיל ואינו עושה רק צלצול הנר בעלמה, אז מה יש מצלצול הנר בעלמה? זה לא מלאכה. למד הלך. זה מלאכה. זאת אומרת, הועיל, דהו רק איסור מוקצה. מוקצה שרי על ידי צלטול מן הצד, כמו שכה בסימן שנדלק, כיוון דהי בא ישראל, שקילה בעצמה לדיתול מן הצד, מה פירושו? זה כלל גדול מה אנחנו לומדים כאן. צלצול מן הצד מותר. כל דבר, אם אני, אנא, מותר לכם להגיד, כל דבר שהגוי, שהיהודי יכול לעשות אותו באופן המותר, מותר לגוי לעשות אותו באופן האסור. לא הבנתם אותי. לא הבנתם. אני חוזר את פעם למשפט. כל דבר שיהודי יכול לעשות אותו בהתר, מותר לגוי לעשות אותו באיסור. איך יהודי יכול לספור מנר בשבת? מה? עכשיו מטלטול. אבל שם היה... הנה מה אמרנו כאן? מוקצה שרי הדין אותו מן הצד, מכיוון שהיהודי יכול לעשות אותו מן הצד בהתר, לכן הגוי מותר, לא צריך. אתם יודעים מה זכיר לי, מותר להדליק חשמל, אני מדגיש, מותר להדליק חשמל ביום טוב של גלויות. מותר להדליק חשמל של גלויות, מה הייתה, הרי צריך להיזהר מזה, כיוון שאפשר, החשמל הזה, יכולים לעשות אותו בהתר, כגון מערב שבת, דברים כאלה, זה קצת דומה, הגויים, היהודים אומרים שהוא ידליק בהתר, לכם מותר. הוא יעשה את זה באיסור. זה לא איסור, כי כל האיסור של יום טוב של גלויות, מה הוא? שלא יהיה מחלוקת.
דעות. טוב, איפה אנחנו עכשיו? סיף גימול, או גדול, או דלת. אבל זה דמיון. כן. מוקצה. לא, מרן, סוף הוא צריך לעשות את העבודה, גם אני צריך את החשמל. אז מה עושים? זה שאלה צדדית. מה יהיה באמת מה שאתה אומר בבית מלון שהגוי עושה את המלאכה המתקנת, את האורות? הוא עושה לעצמו. הוא עושה את זה מלאכתו, כן? אבל הוא עושה גם בשבילי. הוא שלא יצא, הוא לא תלוי בו. לא תלוי בו. הוא לא. מה? זהו, זהו. הוא לא מסתכל. עושה עבור יהודים או לא עבור יהודים, עושה את מלאכתו. רגע, רגע, בית מלון, שיש גויים שממונים על כל המלאכות וזה, אז כשהוא עושה את המלאכה, מה הוא עושה אותה? לא בגלל היהודים, אלא זה מלאכתו. הנה כאן במשרה ברורה עצמו. גם משפחה, שפחה, מה לא, שטיפת כלים, מה היא עושה? מדליקה נר. הרי מדליקה את זה לצורכנו, זה לא נקרא לצורכנו. יש לה תפקיד, ועושה את התפקיד הזה, ואז אותו דבר בבית מלון. אפשר לבאר בקשר לדבר הזה, יש פועל גוי בבית מלון שהוא מדליק את האור בארון כדי שלקחת את הכלים של הניקיון, ויש גוי שהוא מדליק את האורות באולם ששם אוכלים הסועדים היהודים. זה משהו אחר, אין הכי נמי. אז זה לא... אין הכי, יש לחלק בין זה לזה. טוב, אנחנו עכשיו נקרא משנה ברורה, אפשר כבר? משנה ברורה, סעיף קטן, כבזיים. ללך עמו דווקא נקת, אבל אם משלחם, הנה כאן משנה ברורה. אם משלחם, אגב, יש כאלה ש... דרשו, שהוציאו על משנה ברורה, כל מיני הערות. יש כאלה, אני יודע, גם ביניכם, כשאדם הרבה בדעות, זה וזה וזה, ובסוף מתבלבל לגמרי. מה שחובתנו לדעת, מרן, רמה, משנה ברורה. אבקש מכם. בסדר, אני, העיקר הוא לא להרבות בדעות. אני כמה פעמים שואלים בטלפון, שאלה, אז אני יכול להגיד דברים ברורים, כך, כך, כך. נגיד טייץ, אז מה? אבל אני יודע שכך המרן אמר, כך רמה אמר, כך משנה ברורה אמר. אבל מה, לא לחקור? מה? לא לחקור קצת הלכה? זה רשאי אתה לעשות את זה. מצאת, עכשיו תשמע, כמה אברכים ראיתי אותם. כשאני בא מדבר איתם בלימוד, בהלכה, לא יודעים, ברוב הדעות, עד השם מאבדים את העיקר. קודם כל, תדע את העיקר. ותדע, מה זה העיקר? מרן, רמה, משנה ברורה. עד כאן, זה ברור. את השאר אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. איפה אנחנו עכשיו? אנחנו עובדים כולם לשאול לכל הדעות, מי מתאים, מי עושה, ומי באמצע. זה מה שאמרת. זה שלמד אתכם מילה, סיפר לי שבא לשאותו ברבנות, אמרו לו איזה פתחי תשובה שעבר בעקי ועגר. ריבונו של עולם, אני חושב שהברית היא טובה גם עם פתחי, גם בלי פתחי תשובה, בלי הרבה עקי ועגר. מה קשור? לא, ברבנות תופסים את הדבר הזה, תופסים לא לעניין. ותרצו לדעת, אלה באופן כזה לא יכול לדעת הלכה למעשה. אני, אתם יודעים בספר של מה הבאתי, שמי שיפסוק כמו מרן, אבל כשחוקים עליו, לא יאונו לו שום דבר רע. גם בבירותם? מה? סליחה. מה זה בצד? וייטנאם, מה זה וייטנאם? לא, לא, בסדר. גם בבירותם. בעולם עכשיו זה, זה, זה. שהוא פוסק כמו בבירותם. לא, אני אמרתי, אני חזרתי בו, ורפתי כאילו. רבי אביב, לא בא לפגוע בך, לא אלו, עליו, עליו, זה בעיה. שלום, שלום. זהו, נפל, נפל. נקסט. לא, לא קרה כלום. טוב, איפה אנחנו עכשיו? סעיף קטן. כבזה נלך עמו. דווקא נקעת,
אבל אם משלחם בשלוחותו שילכו בעצמם והדליקו את הנר להעיר להם, איזה מקרה לצורכו? אפשר לקרוא לך, אתה משהו, זה דבר גדול. זה דבר, מה הוא עושה עכשיו? הוא שולח אותם, מה? למען אור רבי אביב. לעשות שליחותו. מה, מה? אתה, אני, מה? להביא חבית יין, סגורה, לא סגורה, בסדר, טוב, לא התפסתם. אז איזה מקרה לצורכו כשמדליקים? כיוון שאם גופו נהנה מהנר בעת ההדלקה, ומותר אחר כך לישראל להשתמש אצל הנר. איזה כתב, אתה בסוף עושה מה זה לשונו, נראה לי, אותו הנר שמדלקת, אתם יודעים שאפשר לעשות החפולה בדבר הזה, אותו הנר שמדלק את השפחה, בזמנם היו קוראים לעוזרות בית שפחה. היום מי שיעשה את זה, ישים אותו בבית סוהר. אותו הנר שמדלק את העוזרת בית כדי להדיח, כלי אכילה, שאכלו, לא מכל צורך ישראל, כיוון שאין גוף ישראל נהנה ממנו. אין גוף ישראל נהנה ממנו. אין גוף ישראל נהנה ממנו. מה זה אין גוף ישראל ממנו? אלא כלים של אז, האור הזה הוא נהנה ממנו היהודי? לא, אלא כלים שלא מודחים יחי ודאגן, לצורכה היא מדלקת, ומותר אחר כך ישראל להשתמש בזה, אף צורכי כיוון בעת הדלקת הנר היא דליקה לצורכה, ומותר לסייע לשפחה גם בהצעת הכלים לפני נר זה, שאף שמסעדי פרי מגלים להחמיר בזה, כלל גדול בידכם, פרי מגדים, איזה מילה? מחמיר. נדמה לי בן איש חי, אמר, בזה הלכה, אם פרי מגדים מסתפק ליתר אולי כן, והוא הוא מחמיר, אני תפוס להתיר. השג גם נוטה להחמיר, אף על פי, אף על פי, מי שרוצה דעת, וחוננו מאיתך דעה בינה והשכל, איפה זה מדעת? שח. מה עם מדעת? אתה זה יותר מחמיר. אתה התחלצו אותי. שח הוא... אתה יותר מחמיר. שח הוא שח. הוא ידע לפחות בלבל. השח מביא לך ראיות להתיר, ובסוף עושה. אתה זה יותר פחיר, מכל בהתחלה הוא מרסום ומסביר את הלכת. טוב, נמשיך הלאה. מה אומר במסעדי פרימי להחמיר בזהנו כשהישראל ידיח לבד את הכלים אחר שהדליקה השפחה נר שום די מחזית שהדליקה לצורכו מה שגם בזהנה שהעיקר דה דה שקר דה בקיצור, כן, אבל בקיצור למעשה מה הלכה למעשה? מה למעשה? שמה, מה? היא מדליקה את הנר לצורכה ואז יכול היהודי להשתמש בנר הזה. הוא הזכיר פה אחרים, דווקא אחרים הוא גם כן, הוא עצמו גם כן. כי כתוב שהוא יכול לסייע בידה, נכון? לסיים את העבודה. פשיטה כל אחד. גם הוא עצמו. כן, יפה, יפה אמרת. מאחר והיא לא הדליקה בשבילו, היא הדליקה בשביל עצמה. אפשר להתקדם. סעיף קטן, כף חי צריכים להורצו, מה מכירו לך של צו, טוב, נאמר, איזה סעיף קטן צריכים כאן? למד, למד זה חשוב. ללך עמו, מה הוא עושה כאן? הולכים ביחד למטף. מי אומר, הרמה אומר, מותר לומר לגוי ללך עמו, לטון ירדנו כבר. זה מותר. עוד פעם אני חוזר, מה הרמה אומר? מותר לומר לגוי ללך עמו, ללך עמו לטונר דלוק? כן, הוא רוצה ללכת למחסן, הוא מבקש מהגוי. ללך עמו לטונר דלוק? זה אמירה לגוי. זה אמירה לגוי בדבר שהוא... לא, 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 את זה אני שואל, לא ענית. האם הוא ידליק? לא, הוא ייקח נר דלוק. הוא יטלטל אותו, שילווה אותו עם הנר שדלוק. היסוד הוא שהוא נדע. ואם הוא אומר לו, אני רוצה שתלך עמי, תלך עמי, והוא עכשיו אי אפשר, מה זה תלך עמי? הרי יש חושך? כן, מדליק. מדליק? מותר? לא,
זה יהיה כמו האופן, זה יהיה כמו האופן. הוא לא אמר לו להדליק, אולי כמו תבוא איתי, אז הוא בא... לא, זה היה האופן הראשון שאמרנו. זה המרן, זה המרן. זה האופן הראשון שאמרנו. מה אמר מרן? מרן אומר, נלך עם עובד ליקון, זה הפק שגם צריכים לנזל צורגות. זה דקה אמרנו. אסור. לא אמר מרן. זה מרן מכיר. זה כאילו אמרת אולם בפורש תדליק. לא אמרו לו להדליק, אבל לא תרבור. לא, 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 לא ככה. אם כאן אני חוזר על מרן, אם אומר אדם לעבדו, לשפחתו, ללחימו, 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 והדליקו הנר, מה אמר להם? מה אמר להם? זהו. אז אולי הוא רוצה ללכת בחושך. אז הוא פלפול עם עכשיו, תשים אותם בצד, ללחימו. אולי הוא הולך בראשך, אולי ראשו למטה. לא, אני אומר... מה נשמע זה? יכול להגיד שהוא אמר לעצמו. טוב, בקיצור. בקיצור, אם עמד להם ללך עמו, והם מדליקים נר, אז זה אסור. אבל אם זה כבר דולק? זה משהו, אבל אם כבר דלו, לא דולק. לא דולק. דלוק, כל זמן שהנר דולק. אז רק יכול להגיד לך... רגע, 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 רגע. מה, למה? שלום, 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 הנר דולק, יש פעול, זה דלוק, שמור, שומר, פירושו, או לומד, פוקד, עושה, תופר, עושה פעולה. כן, כן. דלוק זה למשל אומרים על נר שהוא דלוק כבר מערב שבת. דלוק, כן. אבל דלק זה עכשיו? לא, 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 לא. אז... המילה נר דולק זה לא נכון? לא. מה שאמרת, איזה המצאה, אתה יכול לכתוב את הבא בהמצאות של גינשו. אה, זה באמת, לך עם זה כמו רבס. דלוק, שמור, פעול, כל הזמן פעול, עשוי. פעול, מה זה פעול? למשל, אתה אומר, תפור, מה זה תפור? מה זה תפור? כבר תפור. תופר, מה זה תופר? עושה את הפעולה. לומד, עכשיו לומד. מה עוד? תעזור לי. למד? צוחק. אני הדולק. הדולק? הדבר הזה קצת קשה בעיניי. הרב, יש... צריך לומר, כל זמן שהנר דלוק, אבל דולק... אני לדעתי הרב דלוק, זה רוצה להגיד משהו שכבר היה מלפניכם. דלוק זה דלוק. הרב, יש שיסכימו איתו מהלשון, מהמדקדקים בלשון, כיוון שהם טוענים שכשנר הוא עדיין, הפתילה עדיין שורפת, היא עדיין דולקת. זה עושה את הפעולה. כן, הוא עדיין מתקיים. האש, מכיוון שהוא היה דלוק, אז האש הזה עדיין מתקיים, אז אומרים את זה בלשון הווה, דולק, אבל... טוב, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. טוב, אז אני אפרח עכשיו. קפטץ? אבל אפשר לבאר למה אנחנו מתירים את הגוי הזה שיטלטל את הנר, יש פה רק שני דברים, יש פה שבות שזה אמירה לגוי שיטלטל את הנר והוא מטלטל. אז האם אנחנו מבינים במשנה ברורה שהוא אומר לקחת לחם ויין, האם זה הדבר השלישי? זה הרגל השלישי של הצורך. פה במשנה ברורה, למשוך יין מן המרתף. זה סעיף קטן. סעיף קטן למד שאנחנו עכשיו קוראים למשוך יין. אז אני אקרא את זה עכשיו. ללחימו כגון שרוצה שילך עמו למשוך יין למרתף או להביא לחם כגוונה. על זה מה אנחנו כאן אמרנו? רמה אומר שמותר לו מלגו ללך עמו. עכשיו, מה הוא אומר לו? רוצה שילך עמו, לא אמר לו להדליק. או להביא את הנדלו. למשוך עם הדלו כגוונה. ו... ליטול, נדלו, הדלו כבר זה בסדר. הוא לא אמר להביא את הנר גם, הוא אמר להביא את הנר? כתוב, ליטול נר דלו כבר, ולך עמו ליטול. טוב, שאלה טובה מה שאמרת. ליטול זה לא להביא? יש פה סתירה, אם לגבי כלים, שאם הגוי רוצה לנקות אותם עם איך שהיא רוצה, וזה לא אסור להגיד לנקות את הכלים, למה כאשר אני רוצה שהיא או הוא לבוא איתי למרתף, זה אסור, אם היא מדליקה את הלב. אז אנחנו אומרים שזה מותר, לא אסור. שואלים למה, האם זה בגלל שיש פה שלושה רגליים?
לא מטעם זה, עכשיו ככה, מה לגבי מה שהרמה אומר, מותר לומר לגוי ללך עמו ליטול נר דלוק, אפילו ליטול, כי מה הבעיה בליטול נר דלוק, מה הבעיה בזה? כן, משנה ברורה אומר... כשהוא מסתפק משנה ברורה בשמן. לא מסתפק, הוא אומר רק לבני תורה. אני רוצה להגיד לא דלוק. מה זה לא מסתפק? שלא היה דלוק. הוא אומר שלא נכון לעשות. כן, הוא משנה ברורה למד אלף. משנה ברורה למד אלף אומר, דהו רק איסור מוקצה. הוא מוקצה שרי על ידי טלטול מן הצד, לנו, ליהודים, כמו שכתוב. כיוונתי באי ישראל שקילה בעצמו על ידי טלטול מן הצד, למשל היה מונח בזה צלח, בזה מגש, כאו באחור ידו, ובין הצילי ידיו כיוצא בזה, כשמביא הגוי ואיסורה להתלן בה. טוב, נתקדם הבקש, נתקדם על איזה סעיף אנחנו צריכים. אז הרב, לא ביארנו, אבל למה הסיבה שאנחנו מתירים את הגוי הזה לטלטל את הלב? הוא עצמו יאכל. זה מדובר איסור מוקצהו, כיוון שאפשר לעשות את זה בצורה היהודי עצמו, בדרך טובה, ואני הוספתי משלי לומר, כל דבר שהיהודי יכול לעשות אותו באופן מותר, יכול הגוי לעשות אותו באופן אסור. אז גוי שעושה שבות בשינוי, כן, הזמן, לא, אנחנו לא אומרים פה שלושה רגליים לדבר בדבר הזה? לא צריכים את זה. אבל אני לא מבין, יש פה טלטול נר שזה שבות. אנחנו, היהודי יכול לעשות את זה בשינוי, אז עכשיו הוא ביטל את השבות, אז על ידי שינוי, זהו, זה מספיק? מכיוון שהיהודי יכול לעשות את זה בצורה של היתר, לא אכפת לנו, תפוס, אל תתפס בפרטים. כל דבר שהיהודי יכול לעשות אותו באופן היתר... לא נפקא מינה, אתה תתפוס הלכה. מה שהמקרה שלנו, יש אפשרות לקחת נר דלוק מהצד בקוצור. אנחנו נמשיך על הסעיף. המשנה מורה ממי שכל זה רק לבני תורה בסעיף קטן כ"ט. בסעיף קטן כ"ט. המשנה מורה אומר שכל היתר רק לבני תורה. צדקת, אבל לא, אלא דבר סוף, אני אגיד, קשה לי החומרות, קשה. הכיוון הוא כמה שאפשר למצוא, להקל, לעשות את זה, משום שהגישה להלכה משתנה, ריבון העולם. כל אלה שמחמירים בבית פרשן דאטה ואת טלפון, כן? ונשימה אחת. כן. ופנזה ודלפון, אלה תמצא אותם מזלזלים בדברים. אולי מותר לי להגיד את זה. הבין, בנו, משהו מצאת משפחתי, יש איזה עץ גבוה בחצר, תראו איפה הגענו, עץ גבוה, שכל הזמן נופלים ממנו עלים כל מיני דברים, ועושה בוץ, בגשנים, בוץ נורא והיום, אי אפשר. מצידנו אנחנו, עלה לנו הדבר הזה כסף, חתכנו את העץ, וזרקנו פעש, שנשארו חלק. בא הבת של השכן, אומרת, זה שלכם, אתם תיקחו את זה, אליי, אומרת את זה. זה מדובר, לומדת ומצעת. הבנתם מה שאני מדבר? הבנתי את ה... כל העץ אנחנו גזזנו אותו שלא, זה לא חובתנו, זה חובת כל הבניין. כל הבניין. אז אנחנו עשינו את זה. חלק מזה, לקחנו, גם אני בתוכם לקחתי לפח אשפה וזה, נשאר חלק. באה בחורה בית יעקב, רשעה! אומרת לי, זה שלכם, אתם תרימו את זה, אליי, תרימו את זה. והיא מקבלת 50 שקל כל שטיפת רצפה. אתם רואים כאן איך היהדות משובשת? לא מתביישת. ואני מסביר, מה שעשינו אנחנו יכול לעלות בערך 500 שקל. הגזע עץ גדול. Okay. עשינו את זה, לא ביקשנו כסף. עכשיו, וגם הרמנו, אני הרמתי, אני, ענפים.
בא איזה אחד צעיר, עם זקן, אומר, זה לא כבוד הרב שיעשה את זה. אמרת, אז מי יעשה את זה? אף אחד מכם לא עושה, רק אני יכול להיות. אתם רואים מה שמרגיז. כאן אנחנו רואים פרטים כאלה דקדקני, ואתה רואה בן אדם לחברו, חייתו טרף. וככה יוצא. אתה מקפיד על המוקצה, אם אני אזיז את הדבר הזה, אז כבר פטור מלגנוב. ויש דברים שאוכל להגיד עוד יותר. מנהלת בית ספר באה לספר לי מה שנעשה, איך רמאויות, כך וכך. לכן, בדברים האלה, כשיש מקום להקל, אני מקל בלי לחשוש. מי שרוצה להחמיר, אני מציע לו, יחמיר בבן אדם לחברו. בלגנוב, לא לגנוב. לא לגנוב. טוב, מספיק לאנחנו עבר. איפה אנחנו? סעיף דלת. לא, עוד לא גמרנו. יש נר בבית ישראל, הוא בא גוי והדליק נר אחר. מותר להשתמש לאורו בעוד נר נרשון דולק. אבל לאחר שיכבה הראשון, אסור להשתמש לאור השני. הדבר הזה קשה עליי. אני חוזר עוד פעם. אני חוזר, שימו לב טוב. אם יש נר בבית ישראל, הוא בא גוי והדליק נר אחר, מותר להשתמש לאורו? לאורו של מי? של הנר הראשון. לא, של שניהם. אז מותר להשתמש לשני? שהדליק הגוי? כן או לא? אל תחישו. כן, בבקשה. הלאה. ועוד נר ראשון דולק. אבל לאחר שיכבה הראשון, אסור להשתמש לאור השני. למה לא? למה יהיה אסור? הרי, רגע רבי אברהם, למה לא תדמה את זה לשפחה? מבין את השאלה? לא, מבין. הוא הבין. מה? הבנת את השאלה? הבנת את השאלה? למה? פה זה יותר קשה. מה בדין השפחה? כאשר היא דליקה והולכת, מותר לי להשתמש. למה כאן? פה היא דליקה עבורי. פה היה לי ראשון נר שלי שהיה היתר. והדליקה בשביל שכושב שבא לי אני היתר, כבר אין לי מה להשתמש. אבל הנר הזה היה זמני. לא, אבל זאת אומרת, הנר... הוא רוצה לומר שההיתר הזה להשתמש לאור הנר של גוי הוא זמני, כך הוא רוצה לומר. אמר לו, אבל מותר, הרב. אמר לו, נכנס הרב, נכנס גוי, ואני נכנס, והוא הדליק את הנר בספרייה. ואני נכנסתי אחריו, מותר לי להגיד לו, אל תכבה את האור. להשתמש בו כל הזמן. נכון, אז זה אותו מקרה. אז הנה, הוא הדליק... אז מה רצית עכשיו? אבל הוא הדליק נר. מה רצית? להקשות או מה? מרגע שנגמר לי הנר, אין לי בעיה להוסיף את הנר הזה. הוא רוצה להתיר. למה לא להתיר? רוצה להתיר, אז תגיד, תדבר העניין. זה לא נכון, זה אני אסגיד, זה לא נכון. כי שם הוא הדליק עבורו הגוי. פה הגוי הדליק עבורי. לא, הוא הדליק עבור גוי. יש פה נר. יש פה נר. אם יש פה נר בבית ישראל ובא, אני לא יודע, הוא הדליק נר אחר. נר אחר, בשביל... לא הדליק. לא נכון. יש פה נר. אתה תוכיח שזה עבורו. יש פה נר. כן, אבל הוא הדליק בשבילי. למה? אבל יש פה נר, לא צריך. למה בשבילך? הוא יכול להדליק גם בשבילי או גם בשבילו. לא בשבילך, יש פה נר. מה לא מובן? הוא הדליק נר אחר. נכון, לא. הדליק נר אחר למי? לגוי. למה? תוכיח שזה לגוי. לא, ברוך השם, מה שביאור הלכה. ביאור הלכה, אבל. ולא דיבור, דיבור המתחיל, אבל, אבל, ולא דמי להדית בסעיף א', דמיד לגוי הנר לצורכו מותר לסעיף להשתמש לאורו. טוב, ברוך השם, ככה לומדים טוב. ושם הלובד דם מותר להשתמש אבל אחר שיש לי מהגוי בצרחיו, כמו שכתבו האחרונים. מה עכשיו התירוץ? אם אתם מסכימים לקבל את התירוץ או לא, נראה. שאני אתם, דלא נעשה איסור בהדלקה. שם, רבי אביב, לא נעשה איסור בהדלקה, מודה או לא מודה? שעשה לעצמה, שעשתה... כן, מה שאין כן בזה, שכל היתר הוא משום שהוא נהנה על ידי מעשה הגוי, לכן אסור אחר כך שנהנה על ידי זה. מה זאת אומרת? כל היתר כאן, למה? לא בגלל ש... למה? בגלל... יש לו כברות. בגלל שיש לו, כלומר, לא מתירים אותו, אלא בגלל שאתה משתמש... באור שלך. רגע שנכבד, אבל
לא יש שנכבא. אם נכבא יותר, נפל, נפל עוזר, נפל. בגלל שהנר, בגלל שיש לך נר דלוק, אז זה יותר מפריע לנו? כיוון שזה נר. זה אותו דבר. יש נר דלוק שלנו, עכשיו רק דבר אחד. ורגע, כשאנחנו אומרים שהוא הדליק הגוי, שאנחנו משתמשים בנר, איזה נר משתמשים? בשלנו. זה השאלה, איפה הוא הדליק את הנר? לא, איזה נר משתמשים? בשלנו. של הוודאי מותר. שתיים. גם אם יש תוספת תורה. כן, בשל הגוי. זה מה שאני רוצה להגיד. בשל הגוי. בשביל הגוי, ולמה מותר? גם בלעדיו הייתי יכול להסתדר. גם בלעדיו היה לי אור. לא, בגלל שהנר הראשון שלנו שדולק הוא מטשטש את הנר של הגוי, זאת אומרת שזה לא מטשטש. סליחה, למה יש שמה של חנוכה? שאנחנו לא נגיד שאנחנו משתמשים באור של שער הנרות. כדי להפר, היינו כאן. לא, אבל אני מנסה. לא כדאי, לא כדאי, תישאר כאן. הנר של הגוי, בשבילי הוא נדלק את זה, עצמו או ליהודי? לעצמו. לעצמו מי? לגוי או ליהודי? הרבי בשביל להדליק נר אחר, בשביל מי הוא עשה את זה? טוב, טוב. כשהגוי הדליק נר אחר, בשביל מי? בשבילו. בשביל ישראל. לא בשביל ישראל. אז כמו שיש גם זה מותר... אפילו בשביל היהודי. אם הוא היה מדליק לעצמו, זה היה מוכר. בשביל ישראל. בשביל ישראל. בשביל ישראל. ולמה מותר? בגלל הראשון. טוב, מה הוא שואל ככה? מה היה הדין אם הגוי הדליק בשבילו? זה היה מולו היה בעיה. לא, השאלה, זה לא היה בעיה. זה סעיפה. לא, אבל... היה מוצר כל הזמן. לא, אם לא צריכים להגיע למקבל. יש לך דיון של מחצה על מחצה. אבל בגלל שאנחנו יודעים שאין לנו שום דבר. אם... קודם כל, השולחן הוא מודיע לנו שככה הוא עשה. אז אין לנו... אני אסביר לך.